לכם עוד משהו. היום עמד מישהו ברדיו ואמר שהוא מתפלל שהחרדים יתלו את עצמם עם התפילין. הוא מבטא את הדעה ואת הרצון ואת השנאה שיש היום בארץ בגלל שהם שונאים אותנו, ואנחנו צריכים לדעת את זה שאנחנו חיים בתוך מדינה שהסונים שלנו שולטים בתקשורת ובמערכת המשפט. וכל עצם העובדה שאנחנו ניצחנו בבחירות, הגוש האמוני מוציא אותם בדעתם. מפלגה דמוקרטית, רפורמית, כמו יש עתיד, מודיעה יום שחור לדמוקרטיה. כי אצלהם דמוקרטיה פירוש לא מה שאנחנו חושבים, דמוקרטיה שלטון העם ורצון הרוב וזכויות המיעוט. דמוקרטיה בשבילהם זה תועבה, חילוניות, פלורליזם, רפורמות. רפורמים. זה אצלם דמוקרטיה. ואם החרדים יש להם איזה זכויות אדם, איך אמרו לי פעם בתקשורת, לא מגיע לכם לא מים ולא חשמל. ומנסור אבס מגיע. אמר לי ראש עיר בחיפה, שכבר ראשים לא ראש עיר, הערבים בחיפה יש להם זכויות, אתם זרים פה. ואנחנו צריכים לדעת את זה. ולכן אנחנו צריכים להילחם שכל ראש עיר, זה מאוד קשור לעניין של הדיור גם, ראשי הערים לא מתביישים חוץ מהראש העיר של נוף הגליל להגיד אני לא רוצה פה חרדים. ומי שאומר לי, תבין את זה.